טוב, אז אנחנו היום במקום מיוחד. היום יש לנו גם טיול מיוחד. זה לא סתם הליכה ברגל שאני צריכה להעביר בה את הזמן, אלא זה טיול שאני צריכה להעביר בו את הזמן עם הכלבה החמודה. שלום. את עכשיו בטלוויזיה, בטלוויזיית היוטיוב. ובכן, אנחנו נמצאים עכשיו. אנחנו נלך עכשיו מכאן עד הודעה חדשה בעיקרון. אנחנו במנהטן, זה מה שאנחנו עושים. הולכים הלוך ושוב. ואנחנו מחכים שהכלבה תחרבן. זה הווידאו שלנו היום. רק נציץ, נראה מה קורה כאן. אנחנו בכיכר קולומבוס. הרבה יותר יפה נשמע באנגלית כמובן, קולומבוס סירקל. למרגלות כיכר קולומבוס, בניין עצום שעדיין הולך ונבנה ברחוב 57. רחוב 57 הופך להיות רחוב של מיליארדרים, בעיקר סינים, אבל גם אחרים מכל העולם. פתחו שם עכשיו גם קולבו, בית קולבו גדול, לא זוכר את הקוראים לו, אבל גדול ויוקרתי, כנראה אני לא הולך לשם אף פעם, אבל זהו. עכשיו, מה יש כאן עוד? יש כאן ילדים שרצים, והכלבה מאוד אוהבת את זה, היא חושבת שהיא ילדה. כאן אנחנו רואים היום בלק פריידיי. בלק פריידיי 2019. וכולם, מי שבקניות בקניות, מי שלא בקניות לא בקניות, אנחנו מטיילים ומחכים לקקי, נכון? כן. ובינתיים אני אסביר עוד מה קורה כאן. פה ממול בקולומבוס סירקל, בכיכר קולומבוס, נפתח כאן שוק חג המולד. זה מה שקורה תמיד ביום ראשון או שני אחרי Thanksgiving, וזה לחודש שלם. ורוב הבחורים שם אני חייבת לציין ישראלים. עכשיו אנחנו פה נראה מה קורה, יש פה איזה מאורע. רוב הבחורים שם ישראלים, מוכרים המון המון שטויות, כל שנה אותו דבר. וסביר להניח שגם השנה יהיה מה שיש בשנה שעברה. עכשיו אנחנו יכולים לראות משהו מעניין. אנחנו רואים פה מישהו שנראית כמו דוגמנית, וזה נראה מדליק ונהדר. לא דוגמנית, רקדנית, ולא מבינים מה היא עושה, מה היא עושה כאן. עכשיו, מה שקורה, פשוט מאוד, היא שכירה של חברת תיירות. ששולחת אנשים לטייל באוטובוסים ברחבי מנהטן, והיא עושה, כשעובר פה אוטובוס, בטח פעם בשעה קצובה, בזמן קצוב, שהיא יודעת מהו, ובטח יש לה אוזניות, היא פשוט קמה ורוקדת ועושה כאילו היא אישה מזדמנת שבא לה פתאום נורא נורא לרקוד, וזהו, זה מה שהיא תעשה, זה. ותמיד היא למושה באיזה מין טוטו כזה, ותמיד מגיע מישהו כאילו אקראי ורוקד איתה. זה מדהים. יש כאלה כמה אטרקציות לאורך מנהטן, וזה נראה כאילו אמיתי, אבל זה לא אמיתי. זאת אומרת, למעשה חברת האוטובוסים מביימת את החיים. אבל בסדר, אנשים לא יודעים שזה לא אמיתי, אז מה אכפת להם? זה נראה להם נחמד. כאן אנחנו רואים את המלון של טראמפ, אחד מהם, במנהטן. וכאן מרכז טיים וורנר, זמן וורנר. וכאן יש שם מלא חנויות, יש שם חנות נחמדה של אמזון ששווה רק לראות בשביל לראות. הנה, הכלבה גילתה שיש פה המון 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 ציפורים למעלה, נכון? היא מאוד אוהבת ציפורים. נמשיך? כן, נמשיך בטיול? נמשיך בטיול! אוקיי, אז אנחנו סיימנו כאן, אנחנו יכולים להגיד שלום. מכאן, אגב, זה רחוב 60. מרחוב 60 ומעלה עד רחוב 95 בערך, זאת שכונת היהודים, נקראת ה-Upper West Side. זה שכונת היהודים כבר שנים, שכונת היהודים. ליהודים היו המון שכונות במנהטן. זה היה ב-Lower East Side, התחיל בהרלם, אגב, עם היהודים שהגיעו מגרמניה בתקופה של... לפני פרעות בנגב, זאת אומרת לפני 1880 ומשהו, הם הגיעו, הם פשוט הגיעו מגרמניה יהודים ויהודים רפורמים, וכל מה שרוב הכנסיות הגדולות בהרלם היום, איפה שאנשים הולכים לראות לשמוע גוספל, שזה גם סוג של נוסטלגיה,
היו למעשה בתי כנסת. והיהודים כבר גרים בהרלם, אבל לא גרים בהרלם הקלאסית, היום בשולי הרלם, כי יותר זול שם זוגות צעירים וכאלה. אף אחד לא יכול להרשות לעצמו דירה במנהטן, זה יותר מטורף מדירה בניו יורק. סליחה, מדירה בתל אביב. אבל הנה, אנחנו ממשיכים. אני רואה שהכלבה לא רוצה לעזוב את הכיכר. רק שיהיה ברור, מאוד קר, אבל יכול להיות פה הרבה יותר קר. בואי צ'וצ'י. קוראים לה צ'וצ'י. עכשיו 4 מעלות, והאצבעות שלי די קופאות. אני לא יודעת איפה שמתי את הכפפות. אז אנחנו אומרים ככה, כיכר קולומבוס היא הכיכר שחוצה בין היהודים לבין שאר העולם. אז עכשיו אנחנו יורדים למטה ונעבור מהר את הכביש כדי שנגיע לשאר העולם. טיפ טופ טופ אנחנו מציעים. ובינתיים נוכל להתבשר ביופיים של מוניות מנהטן הצהובות. ובשורה, בשורה גדולה, בקרוב ברחוב 61 פותחים פה טארגט. חברת הבתי קולבו הזולה הזאתי והעממית החליטה לשנות את הטקטיקה, היא הבינה שאנשים קונים יותר באינטרנט, אז הם לא צריכים להגיע לחנויות הגדולות, אז היא לא צריכה להחזיק חנויות גדולות, ולכן מה שהם עושים, הם פותחים חנויות קטנות במרכזי הערים. זה בעצם מה שעשו בלונדון עם כל המרקס אנד ספנסר לשירותך בעיר. ולא רק מרקס אנד ספנסר, גם עוד כל מיני רשתות קטנות באנגליה, והנה גם זה עושים את זה עכשיו, הם הולכים, החברות הגדולות שיש להם חנויות ענק, הולכים ומצטמצמים ומתמקדים בערים ובשכונות. אז באפר ווסטסייד פותחים חנות של טארגט, וזאת שמחה גדולה, חגיגה גדולה. עכשיו אנחנו ממשיכים ללכת. הנה משהו נחמד. הנה שחת שחושב שאני מצלמת אותה. הנה, מה הם עושים? הלו, so what do you sell? Hi. Hello, what do you sell? We sell Pandora jewelry. Black Friday, pop up. Beautiful. Yeah. Good luck. Thank you. הם מוכרים פה... בואי שוטי, בואי לפה. מוכרים תכשיטים. זה חנות מאוד מעניינת. לא, ברור לי. בשביל מה צריך את זה? Back by Melissa, ואני חושבת שהיא יהודיה, אני לא בטוחה, הנה כמעט מאכלו לי את הכלבה. יש כאן, מאחר ואנשים לא רוצים לאכול אוכל משמין ובכל זאת רוצים לאכול ומתוק, בכל זאת רוצים משהו חמוד וטעים בפה, אז פתחו את החנות הזאת, זו מישהי מאוד רחמה, היא מוכרת עוגות כאלה קטנטנות, עוגות טעימה בביס קטן, ביס של ילד, לא של בן אדם בוגר, ומלא צבעי מאכל, מלא צבעי מאכל ומלא שטויות, וזה טעים באמת, זה מין ביס טעים, אבל זה לא חלומי כאילו. זהו, אבל זה, וזה במחירים מטורפים. שזה כולם מדובר בעוגיות. אוקיי, אנחנו ממשיכים הלאה. מקשפת ילדים, ממשיכים, אנחנו... אוי, רגע. נתסדר פה, נתארגן. תכף תראו, יש כאן בניין ששווה לראות אותו. הנה, אנחנו רואים שוב את הזבל, היום יום שישי. כנראה כאן שכחו לאסוף. בסוף היום אנשים פשוט בניו יורק מוציאים את הזבל החוצה. כל הבניין אחראי על הוצאת הזבל שלו, ויש חוקים שמדובר בשקיות שחורות, אז ברור לכולם, גם לעובדים וגם לאנשים, שזה מדובר על זבל ממשי. כשמדובר בשקיות שקופות, זה זבל שמיועד למחזור, וצריכים להפריד בין זבל שהוא מחזור, שהוא פלסטיק, זכוכית ומתכת, לבין זבל שהוא קרטון. עכשיו אנחנו עוברים את הכביש, יש כאן בניין, זה בניין הרסט, בניין מאוד יפה, על הבסיס, נדמה לי שהוא הופיע בסרט ספיידרמן, אמיתי ממש. צילמו כאן אפילו, לא סתם בעתק. זה בניין של קורפורטיב העיתונות הרסט. ופה בעצם זה המפקדה שלהם. פה יושבים
כל מערכות העיתונים של כל המגזינים שעדיין קיימים משום מה. צ'וצ'י, אנחנו הולכים לכאן. אנחנו עכשיו, וזה הבניין היפה, אנחנו תכף נסתכל עליו מהזווית השנייה. עכשיו אנחנו פוסעים על הסדרה השמינית, ורחוב 57, אנחנו נראה מה יש כאן, אין כאן הרבה דברים, זה לא שזה... לא שמשהו פה מלהיב במיוחד, שכחתי לציין כאן מפינה בקולומבוס סירקל, בכיכר קולומבוס. יש מוזיאון נחמד של עיצוב. מכאן אפשר לראות את הבתים של חברות 57, המון בתים, לפחות ההתחלה, כי לפי התוכנית שלו לפחות עוד 5 בניינים ענקיים אמורים לצוץ ולהיוולד שם. עכשיו אנחנו ממשיכים בטיול, תכף נראה את בניין הרס מהצד השני, ופוגשים כלב נחמד. Hello. Hello. What's his name? Bruiser. Yeah. Very nice. He's only 9 months old. Really? Yeah. 9 months. The kind of a day, when the shock of the shame, the human, adorable dog. What kind of dog? He's nice, Bruiser. No, oh, he likes her. What kind of dog? A beagle. A beagle and? English bulldog. Oh, wow. He's the best. Thank you. בולדוג, וואו, בולדוג, הם עושים פה החלאות לא נורמליות והם משלמים עליהם המון המון כסף בשביל החלאה מסוימת. That's okay. טוב מאוד שתלמדו את עובדות החיים וכמה שיותר מוקדם יותר טוב. Thank you. אז הנה, כאן הבניין היפה פה, קשה מאוד לראות אותו, אבל אני עובדת מתחתיו, הבניין של הרסט. אוקיי, ממשיכים ללכת. כאן אנחנו רואים, יש כאן חנות שהיא מעדניה, שנחשבה לאחת המעדניות הכי מתוחכמות והכי טובות בכלל שיש בעולם. קוראים לזה בלדוצ'י, שם איטלקי. נדמה לי שהבעלות יהודית גם, הכל פה בעלות יהודית. אבל היום זה כבר לא משנה, כי יש את הכל פה בלדוצ'י. בבלדוצ'י בבניין של הרסט מהצד השני. מי שרוצה לבוא ולראות מוזמן, אבל לא הכרחי. עכשיו אנחנו הולכים לראות מה יש כאן. אני יודעת מה יש כאן, אני אראה לכם. אנחנו נעבור את הכביש כאן, צ'וצ'י. אנחנו הולכים לראות את החנות המקורית של הסוק נאצי, של לא לאכול זבל מהרצפה. לא, כלבה מאוד חמודה, אבל חכמה גדולה היא לא. תכף נחזור על זה. הנה, אפשר לראות את הבניין המקסים של הרס, שלקחו את הרסו את הבניין המקורי והשאירו את הפלטפורמה ועליה בנו את המבנה המרשים הזה שהופיע בסרט ספיידרמן. אוקיי, לפני שאני קופט ביד, יש לנו רק חובה אחרונה להראות את החנות. הנה, עכשיו אנחנו עוברים את הכביש לראות את החנות של הנאצי, של המרק, אותה דמות שעליה היה מבוסס, הייתה מבוססת הסדרה סיינפלד. תכף אנחנו נלך לראות. בינתיים אנחנו נתקעים, אני חושבת שהכלבה משחררת משהו. אוקיי, אנחנו נמשיך הלאה. ולא גם מי שרוצה. אגב, אם לא מדברים על פעילות ספורטיבית, פה ממול, באחד הבניינים פה, הנה, בבניין ש... בבניין, לא יודעת איפה זה, אבל יש כאן... פה צריך להיות. נמצא כזה הבניין, תכף נראה, של הסטודיו המקורי, האמיתי של... אדון פילאטיס שפתח אותו. אני לא יודעת איפה זה, איכשהו נעלם לי הבניין, אבל כאן אני נמצא באיזשהו מקום, הסטודיו המקורי של אדון פילאטיס. היה לי הכבוד לעשות שם אפילו כמה שיעורים עם המורה רוברטה, שהיא יהודייה נחמדה מאוד, והיא מלמדת לפי שיטת פילאטיס קלאסית, כי יש כידוע הרבה מאוד שיטות של פילאטיס, וטוב שכך. אנחנו אוהבים פלורליזם. הנה, הגענו ואפילו פתוח. בואי שתראי. סופ.
זאת החנות המקורית. רחוב 54, בין הסדרה השמינית לברודווי, יש את החנות המקורית של אותו נאצי של המרק, שהיווה השראה לפרק ההוא בסיינפלד. הנה אפשר לראות. צ'וצ'י, בואו נראה מה יש כאן. כשר זה לא, אבל הם עושים כסף מהכוסות האלה, No Soup For You. אסטאבליש 1984, נחמד מאוד. יש פה מלא מרקים. אותי זה לא מפתה, אבל אולי לכם זה אומר משהו. ג'מבליה, בוודאי אומר לכם משהו. ביסק סרטנים, כן, אכזרים מאוד איך שהורגים סרטנים. אז הנה, הם עושים כנראה כסף יותר מהסחורה מאשר מהמרקים עצמם. אולי באמת אני אקנה חולצה כזאת. בשביל אני צריכה את זה? לא יודעת מה? אבל מזכרת מהעיר ניו יורק, יום אחד שאני אחזור לישראל, אולי אני אגיד, אוי, באמת, חבל שלא קניתי את החולצה ההיא של הנאצי של המרק של סטיינפלד, אז אולי אני ארצה, אבל נראה, אם אני אספור. פה יש רשת בלגית לפן קוטיגיין, הלחם היומי. אני תמיד מופתעת מהכמות הקטנה של המזון שיש פה, אבל עובדה שזה עובד, הסניף הראשוני הוא בבלגיה, בבריסל. היה לי הכבוד להיות שם במקרה פעם. כבוד, לא כבוד, אבל למה לא? זה נחמד, זה אנקדוטה, כמה בסך הכל אנחנו חיים ומה יש לנו בחיים. אז כאנקדוטה זה נחמד. עכשיו, כאן יש מוזיאון חדש, נפתח לא מזמן, מוזיאון הריגול. אם יש לכם ילדים, או אם אתם ילדים בני 7 עד 15 ורבע, אז זה יופי של מוזיאון בשבילכם, בסדרה השמינית, רחוב 55, פינת הסוף נאצי. והנה העניין היפה שאני אוהבת. עכשיו, אנחנו נסיים תכף בזה. כאן, זו תופעה, בטח קיימת בכל צפון אמריקה, אבל תראו איזה יופי. הלו! הלו, אוקיי. Hello. Hello. Oh, you're beautiful. Hello. Chuchi, forget it. I'm filming you. That's fine. No, don't mind. Are you from Ireland? London. London, because you have an accent. So you came here to sell the trees? No, I just moved here a couple of months ago and found this. So. Good luck. Thank you. Yes, generally I know that lots of people from Canada are selling the trees. Yeah, so there's a few trees from Canada here actually. You see? I'm from Israel. Oh, okay. Yes. Yeah, and I'm filming it, you know, I'm sending it to my folks. You're fine. Yeah. And this is Chuchi. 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 She's beautiful. Actually, she's Chuchi Luna. Yes. And who made those? One of my friends made them, yeah. Canadians? Yeah. You see, you need to be Canadian. Look, she loves you. So, the dog is not for sale. ביום של אחרי תנקסגיבינג, רחובות העיר של ניו יורק, של רחובות מנהטן, אני לא יכול לומר על דברים אחרים, מתמלאים בעצים, אנשים פשוט... How much is a tree, by the way? They run at $25 a foot for the big one. $125 per foot. Ah. So, yeah, so this one is $180. Like $200? Yeah, nearly, yeah. And how much is a pocket tree? A pocket tree. Ah, yes. It's free. Thank you. There we go. Thank you. No, you're fine. Have a Merry Christmas. Merry Christmas, ma'am. Bye-bye. הכלבה רגישה לגלגלים. זה חינם, אין כסף. אוקיי. הלו. פקיסטנים גם ממלאים את כל הדוכנים האלה, אגב. בבקשה, עצון קטן.
ואלה דברים שעושים. עכשיו, היד שלי קופאת לגמרי, אני ממש מצטערת שאנחנו נסיים כאן את השידור הלא חי הזה, אבל בהחלט תוסס יחסית לזמן ולמקום ולאילוצים. אז זהו, אז תודה רבה שצפיתם. כנראה אני אצפה את הזעמים במה שאני אמרתי, אבל אם במקרה מישהו אחר גם רואה את זה, אפשר לכתוב משהו למטה ולעשות את הלייק הזה. למה לא? תמיד טוב לאסוף לייקים. נכון? כן? יופי. אז להתראות ומרי קריסמס.